הם היו החברים הכי טובים, ממש כמו אחים, עד שלפני 1.5 שנה רצח רוסלן את אור באבחת סכין. המניע לרצח לא התבהר עד היום. שחף ריבק, אמו של אור, כתבה מחזה שעוזר לה להתמודד עם הטרגדיה. הנה הכתבה. ורצה זמן לדבר עם אמא, ושיר, ואבא, ורצה. אור הרגיש חנוק. לא פשוט לראות את החזרות להצגה אור שלי בלב לעולם. ההצגה המטלטלת הזאת נכתבה על פי טקסט של שחף ריבק, אמו של אור זיכרונו לברכה, שנרצח לפני 1 שנה ו4 חודשים על ידי חברו הטוב רוסלן יעקובוביץ'. טוב, התחלתי לכתוב כל מיני כתובים, והייתי חייבת לעשות איתם משהו. ברגע שהיה לי מספיק חומר כתוב, פניתי לפניה, וניסיתי להגיד לה שזה מה שכתבתי, אם יש אפשרות לעשות עם זה משהו. אור ורוסלן גרו במעלות והיו חברי נפש. לילה אחד הסתבכו השניים בקטטה במועדון לילה, ממנה שוחרר אור בערבות ורוסלן נשאר במעצר במשך 8 חודשים. הספקתי להיות עצור לפני כן 8 חודשים, עד מתן גזר דין. אי אפשר לאכול, אי אפשר לישון, אי אפשר כלום. לבסוף זוכה אמנם רוסלן מאשמה, אבל התקופה הקשה בתא המעצר השאירה את חותמה. הוא עבר לגור עם אור בקיבוץ כפר חרוף שבדרום רמת הגולן, עד לאותו לילה נורא, בו רצח את חברו הטוב, ממניעים שלא ידועים עד היום. מצאתי את עצמי הולך למטבח ומחזיק סכין. ודקרתי אותו. 1, 2, 3, 4! שחף, אמו של אור, מחליטה באופן מפתיע להאיר בהצגה דווקא את נקודת מבטו של הרוצח כפי שהיא חובה אותה. אין לי אף אחד. אין לי אף אחד. לא התרגשת כמעט מהמעט שהרגשת. 5 חודשים, ואנחנו נותרנו המומים. מסר שרציתי בעצם להעביר זה סוג של לתת טעימה מהחוויה של איך בעצם רוסלן ראה את אור, מה אור היה בשבילו, איך סוג כזה של חברות שזה ממש חברות ברוב המישורים, זה לא היה רק חבר לכיתה, זה היה הכל. מה קורה לו כתוצאה מלחצים מסוימים שפעלו עליו, עד מצב של איבוד שליטה בעצם, איבוד שליטה שנתן איתותים ואורות הזרה לאור במהלך הדרך שלהם יחד, אבל מצד שני הלויאליות של אור בקטע הזה לא עוררה חשד כזה מהסוג הזה, בטח שלא סיום כזה. לא יודע איך להגיד את זה, אבל הייתי בלחץ. בהצגה משולבים קטעי וידאו של אור, שאחד מתחביביו היה פרקור, כמו גם קטעי מחול וציור של שחף, אשר עוסקת בחיי האישיים בתרפיה באומנות. הכל חבר יחד ליצירה תיאטרלית שלמה, שאי אפשר להישאר אליה אדישים. צריך להכיר אותם כדי לדעת מי. אני מביימת תיאטרון חברתי, זאת אומרת שאני מביימת את החומרים אישיים של אנשים, וחשוב לי שהבן אדם הזה יהיה על הבמה, והבהרתי את זה לשחף מההתחלה, היא כמובן לא רצתה לשמוע, היה לה קשה לחשוב על זה, איך זה יכול להיות. דפקת לעצמך חיים שלמים, למה? אני מאוד אוהבת הצגות שהן הצגות עשירות, שיש בהן שילובים של מולטימדיה ושילובים של אקספרסיה מסוימת בדרך אחרת. לקח לנו הרבה זמן עד שהבנו ביחד מה אנחנו רוצים. הייתי נותנת הכל, את כל החיים שלי, כדי שהיית חווה לפחות עוד טיפה דברים טובים לפני שהיית נעלם לי. לפחות קצת. מה שמיוחד בהצגה הזאת זה
בניגוד להרבה מקומות שמראים לפעמים את הרוצח בתור בן אדם רע ובתור איזשהו... הרבה פעמים נורא קל לחלק דברים לטוב ורע. ואני לא מאמינה שבחיים יש באמת את הטוב והרע הזה. זאת אומרת, כן, מה שהוא עשה, המעשה שלו היה רע ומפלצתי, אבל בסופו של דבר, מאחורי כל דבר עומד בן אדם. שי וילוז'ני, שמשחק בהצגה את דמותו של רוסלן, מרגיש שהתפקיד המורכב אותו הוא מגלם, הוא ללא ספק אחד התפקידים הקשים והמאתגרים ששיחק עד כה. אמר לי שיצא, אז אנחנו נעבור. בכל פעם שאני נכנס לתפקיד הזה יש בעצם איזושהי חוויה נזירית קצת. זו חוויה מאוד בודדת. בעצם לספר סיפור ולהגביל את ההזדהות שלי עם הדמות אך ורק לעניין הזה של המשחק, לשעה הזאת שאני נמצא על הבמה. כבר בדרך לאוטו הרגשתי איך משתלט עליי פחד. פחדתי מהעולם שבחוץ. שחף ריבק מנסה להתמודד עם האובדן הגדול דרך יצירה של דבר חדש. ההצגה, כך היא מקווה, תהיה לא רק מצבה חיה לזכרו של אור, הכנסותיה יעזרו להקמת מיזם חדש, כפר טיפולי שיקומי לצעירים שביצעו עבירות אלימות. המטרה היא לתת לכל הצעירים, גילאי 18 עד 26 בעצם, שמבצעים איזושהי עבירת אלימות, וכרגע לא משנה מה הסיבה, לתת מקום טיפולי, תרפיסטי. כי ברגע שהם נפלטים לחברה אחרי אותה בעיה ולא מטופלים, מסתבר שמצליחים להגיע למקומות שלא ממש חושבים עליהם. אז למה בעצם לגעת בכאב? למה להציג את האנשים בשמם? למה לתת במה לרוצח? שחף ריבק, כמו גם שאר היוצרים, מאמינים שדווקא האמת, כשהיא באה במלוא עוצמתה לפנים, יכולה אולי למנוע את הרצח המיותר הבא. כאן המהדורה שלנו להיום. אתם מוזמנים לפנות אלינו בדף הפייסבוק שלנו, הוד צפון, טופליין תקשורת, וגם לצפות במהדורות המלאות בערוץ היוטיוב. שיהיה לכם המשך סוף שבוע נפלא והמשך צפייה מהנה. להתראות.